את הסיטוט המדהים שהשקיעו פה בכל פרט בבית כנסת, בעיקר במה שמשערים שהיה ארון הקודש. ובסופו של דבר, למרות כל הפאר, הבית כנסת הזה חרב ברעידת האדמה הגדולה. אז בואו, אנחנו עכשיו נרצה לראות מה יש פה בחוץ. וואי, אחי, אני לא מבין את זה. אנחנו באמצע שום מקום, כפר קטנטן, בבית כנסת כזה מפואר, הזוי. וואלה, אחי, אין לי מושג. זה בטח עלה הרבה כסף וצריך הרבה אנשים עובדים. אולי היו להם עבדים? עבדים? בטח זה הבית כנסת של כל הגולן. יואו, תראה מה מצאתי. מה זה המכשיר הזה? לא יודע, יש פה איזה כפתור. וואו. מה זה? לאן הגענו? מה זה הבגדים המוזרים האלה? שלום אורחים נכבדים, ברוכים הבאים לכפרנו. ממש עתה סיימנו במלאכת הפשתן. בואו שבו עמנו בצל העץ. באיזה שנה אנחנו? מי הנשיא? יצא כבר אייפון 9? הגעתם לכפרנו הצנוע. השנה היא 484, כמה מאות שנים לאחר חורבן בית מקדשנו. לא מזמן סיימנו לבנות את בית הכנסת היפהפה שלנו. וואי, גדול. אפשר לשאול שאלה אם זה לא יהיה חצוף מדי? בכבוד, שאל בני ונען. אתם כפר קטן, ובית הכנסת שלכם כל כך גדול. למה הייתם צריכים בית כנסת כל כך מפואר? אנחנו אמנם כפר קטן, אבל האמונה גדולה. וגם הממון, ברוך השם, מצוי בכיסנו. הלבנת בדי הפשתן שראיתם מקודם מביאה ברכה לכיסנו. אחי, אתה חושב כדאי לספר להם על רעידת האדמה שהרסה את בית הכנסת? מה פתאום? למה שנעציב אותם? אבל הסוף טוב, בית הכנסת שוקם וחזר כמו שהיה בימים עברו. אנחנו מזמינים אתכם לארוחה בביתנו, אורחים נכבדים. תודה רבה, אבל אנחנו חייבים לזוז, שהאוטובוס לא ייסע בלעדינו. אוטובוס? זה זן חדש של סוס? לא, אוטובוס זה מסובך מדי. תודה על קבלת האורחים הנעימה, ובהצלחה עם בדי הפשתן. היו שלום! יאללה, תלחץ, בוא נחזור כבר הביתה. טוב, נו. שלום, אנחנו תלמידי כיתה ט' של בית ספר נופי גולן שבקצרין. בשנה האחרונה אימצנו את החלק הזה של שביל הגולן שעובר ממש כאן, מתחת לאתר העתיק. בחלק המעשי התמקדנו בגשר הסורי שבנחל סמי. הגשר פה בשנת 1964, כחלק מניסיון להעביר את מי הנחל מהכנרת אל נחל העמוך שבצד הסורי. כינו זאת המלחמה על המים. פרצנו שביל אל תוך הנחל, סידרנו את חצייתו, גזמנו וסידרנו את שביל ההליכה, ובעיקר נהנינו מהנוף ומהמים. הכל חלק מתוכנית חינוכית שנקראת שביל הגולן. כל בית ספר מהגולן מאמץ מקטע שביל, לומד עליו, עושה למענו וגם מדריך בו. אנחנו מזמינים אתכם לרדת אל שביל הגולן, לבוא לפה, לגשר הסורי. ליהנות מקום באמת מיוחד, עם טבע, היסטוריה ואווירה מדהימה. יאללה, בואי נזוז לפני שהאוטובוס ייסע בלעדינו. ורגע, שיהיה לנו טיול מדהים. ביחד נשמור על הטבע בגולן.